דברים מעניינים שמופיע היום, ממש ימים ספורים לפני חג החנוכה, רק שמתאים לביאת משיח, כפי שרמוז בהרבה ספרים, אפילו ראשי התיבות, מדליקים שמונת ימי חנוכה, זה משיח. בכל זה הדברים שמעניינים שמביאים הגאון רב משה שטרנבוך, שידוע שהוא צאצא ישיר של הגאון מווילנה, והוא אומר, למהר ללבוש בגדי שבת ולצפות למשיח, כן, כל זה אפשר גם לשמוע, כעיקר השבת. בכל זאת, הרייבד, ראש בית דין של עדה חרדית, הגאון רב משה שטרנבוך אמר, כי היחסים המתוחים בין רוסיה וטורקיה מלמדים על ביאת המשיח, יש למהר ללבוש בגדי שבת, אנחנו פרשת דרכים. אם כן, דברים מעניינים שהוא אומר, וגם כפי שאמרנו אפשר לשמוע אותם, ובאמת בהמשך הדברים, באותה כתבה, כמו בשיחה שהוא אמר, הוא הדגיש את העניין הזה, שרם רואים את חז"ל, כאשר משיח צריך לבוא, קדוש ברוך הוא מגלה מלכויות זה בזה, כפי שבית המדרש אומר, פרשת לך לך, כן, וההתגרויות הזאת רואים אותה יותר ויותר, ואנחנו מוצאי שביעית, צריך חיזוק, צריכים להתעורר. וממשיך הלאה וגם אומר שידוע שסמוך לבית המשיח יהיה לעם ישראל, צרות מבני ישמעאל, נצטרכים להתגרות בבני ישראל. עוד פעם מדגיש לנו פרשת דרכים, ובסופו של דבר אומר שצריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, עכשיו יש את הכושר להתחזק, להתפלל משיח, שעומד אחר כותלנו, מצפה, ו... כמובן שכל מה שקורה, דברים שנגד ההיגיון, והכי חשוב, כפי שהוא מדגיש בסוף, צריך להתחזק מאוד בתשובה, והיה נסגל לגאולה אמיתית במהרה. אם כן, אנחנו ממש לפני חנוכה, כמה ימים, זמן ראוי לגאולה, כפי שאמרנו, וזה באמת טבלה שעשינו על העניין הזה של ביאת המשיח, בחנוכה, כמובן, המילה בתשובה מופיעה שם. פעם אחת בתורה יוצא משיח חנוכה. זו הדרך היחידה, כלומר, שמופיע המשפט הזה פעם אחת בתורה. והנה, הדילוג המינימלי בתורה ליד זה אומר בתשובה. אפשר לראות את זה בתשובה, בתשובה, כן, כל שמונה אותיות זה הדיוק המינימלי. הסטטיסטיקה שמשיח חנוכה עם תשובה, בתשובה, יופיע פה, כמובן, מאוד גבוה. יחד עם זה מופיע פה השנה תשע"ו, השנה הזאת, פגישה טובה, אבל כפי שתמיד אנחנו אומרים, והרמב״ם אומר שניסיים מגלים עליו בתשובה, ותשובה זה הכוונה, התורה אומרת לנו, כל המצווה שאנכי מצווך ישמרו לעשות למען תחיו ונרביתם ובאתם וירשתם את הארץ, כן? כדי לירש את הארץ צריך תשובה, שמירת כל המצוות, לא רק מה שנוח. וייסעו מרפידים ואכלו במדבר סיני אומרים חז"ל, מה נסיעתם מרפידים בתשובה? ככה, מיתם לדבר סיני. והמעניין ביותר שמופיע פה, עניין נורת המאור והנרות במשכן, שידוע שזה בעצם עניין הנרות למנורה של חנוכה. ועוד מעניין יופיע פה גם בן ישי,